אני אנסח את הטענה באופן גס, ואחר כך אני אזכיר לכם איך אנחנו רואים את זה דרך דוגמה. כלומר, הטענה היא שאם אני יכול הטוש הזה לא נראה אחר. הטענה היא שבתנודות קטנות אנחנו מפתחים את הפוטנציאל עד סדר שני בכל הקורדינטות. עכשיו שימו לב שביטוי עד סדר שני יכול להיות ביטוי מהצורה הבאה, שהפוטנציאל V שווה למשהו, אז יש לנו, אני לא יודע, איזשהו אלפא כפול X בריבוע ועוד איזשהו בטא כפול Y בריבוע ועוד איזשהו, אני לא יודע, גמא כפול XY, נניח, בשתי קורדינטות זה יהיה משהו כזה. אם יש יותר קורדינטות כמובן שיהיו עוד. עיקר העניין הוא שבקירוב, תנודות קטנות, אנחנו מקרבים את הפוטנציאל סביב, אוקיי, כאשר אלו הם כולן סטיות מנקודת שיווי המשקל. כלומר, אני מדבר פה בעצם על, אנחנו יכולים לקרוא לזה X הוא בעצם, או נקרא, נכתוב פה, אני יודע, X1, Y1, ו-X1 שווה ל- X מינוס X0, כשזה נקודת שיווי המשקל. עכשיו אנחנו אומרים ש, וגם יותר מזה, את המקטבים, את המקדמים האלו אנחנו יודעים בדיוק למצוא. אותו אלפא הוא הנגזרת של הפוטנציאל לפי X ב-X0, בטא כנ"ל, גמא הוא במקרה הזה פעמיים, או לא, חצי, סליחה. לא, כמו שזה כתוב, אז זה, מה זה? מה זה? זה נכון. ובגמא כמו שהוא כתוב, פעמיים. נכון. אז אוקיי. אז המקדמים האלה נתונים, ובמקרה הזה אפשר לכתוב את הפוטנציאל V כווקטור, מטריצה, וקטור. כשהמטריצה V היא מטריצה, בעצם, אוקיי, כאשר הוקטור, אותו וקטור דלתא Q הוא, לא יודע, דלתא X, דלתא Y, דלתא Z, אם קיים, זה יכול להיות גם דלתא תטא, זה יכול להיות, איזה קורדינטות שיש. והוקטור הזה הוא בסך הכל וקטור השורה. יודעים מה, בואו פשוט כדי שלא יתבלבל מפה, אז אני אעשה במקום x, y, z, אני אכתוב דלתא q1, דלתא q2. אוי ואבוי, העתקנו והוא משנה עכשיו, איך הוא מעז, זה לא פייר. שיעור אחרון, עבירת סוף קורס, אני עושה מה שבא לי. אוקיי,
טוב. באותו אופן אפשר לדבר על ה... באותו אופן אפשר לדבר על האנרגיה הקינטית. עכשיו, האנרגיה הקינטית בחלק גדול מהמקרים היא פשוט איזשהו חצי, כאילו היא בדרך כלל חצי סכום איזה שהם, לא יודע, ניתן לי עכשיו צריך איזה מקדמים אחרים. קסי. אני מבין, זה מחפש את האות ש... שהכי תביא סמיכה. אפסילון איי, קיו איי דוט בריבוע. ואם זה, בדרך כלל ככה היא נראית, וכשהיא נראית ככה, אז גם כן אפשר לכתוב אותה כמטריצה, גם אז, אוקיי. היה צריך לכתוב קודם, שנייה לפני שאני כותב את זה, צריך להגיד שהמטריצה V היא מטריצה סימטרית. V1-1, V2-2. זאת מטריצה סימטרית, כאשר אם נדקדק, VIJ שווה חצי D בריבוע V ל-DQI, DQJ. מחושב ב-Q0. וכרגע אמרנו שהמטריצה T בדרך כלל ניתן לכתוב אותה כחצי סכום על I, אפסילון I, QI דוט בריבוע. ואם אפשר, כשפה מה שכתוב זה, אני לא יודע, איזושהי מסה או משהו אפקטיבי כזה. שאלה. עוד רגע. כאשר זה כתוב ככה, גם במקרה הזה אפשר להתייחס ל-T כמטריצה. היא מטריצה אלכסונית, שהיא חצי אפסילון 1 עד אפסילון n, וכאן אפסים. אבל עקרונית יכולים להיות מקרים שבהם המטריצה T, זה בחלק גדול מהמקרים יהיה כזה, אבל יכולים להיות מקרים יותר כלליים שבהם גם המטריצה T איננה אלכסונית. למה? כי זה תלוי כמובן בבחירת הקורדינטות שלנו, אבל אם יש לנו קורדינטות תלויות, כלומר, מצב שבו המהירות של קורדינטה של חלקיק אחד תלויה במהירות של חלקיק אחר, כי למשל זאת מטוטלת שתלויה במטוטלת אחרת. אז המהירות של החלקיק למטה תלויה גם במהירות של החלקיק שמעל. והקשר הזה הוא לא קשר פשוט. אז עקרונית, במקרה זה יכול להיות ככה, אבל זה לא חייב להיות. ואז גם כן יש תהיה איזושהי מטריצה T. גם כן סימטרית, ואפשר לכתוב את T כדלתא Q דוט, T דלתא Q דוט. כן, מה הייתה השאלה? לא סתם נקוד, משהו, זה האיברים, האיברים בתוך המטריצה, זה בעצם זה, המכפלה כאילו, זה כולל ההכפלה עם ה-Q'ים, לא, איברי המטריצה הם איברי מטריצה. לא, לא, שאלה עם הנמיך V1-1 שם, האיבר הזה שם. כי רשמת פשוט V שווה וקטור כפול מטריצה כפול וקטור. לא, אוקיי, בוא נדייק. זאת מטריצה. זה, בוא נעשה לו, בוא את המטריצה נסמן בכזה ככה. נעשה לה ככה. כלומר, זה, הרי בסופו של דבר הפוטנציאל הוא מספר. אם אני אגיד לך באיזה אופסט אתה נמצא, אתה אמור לקבל מספר. מה המטריצה הזו מייצגת? המטריצה הזאת מייצגת את כל הנגזרות החלקיות של הפונקציה V. ואם, הנה, המטריצה הזאת היא מטריצת כל המקדמים האלה.
מסוימת שאתה מקבל. עכשיו, הדבר הזה נקרא תבנית דו-לינארית או בי-לינארית, כי יש לה משהו לינארי משני הצדדים והיא עצמה עד חזקה 2. אז זאת אומרת שאני יכול לכתוב את הלגרנג'יאן באופן מקוצר ככה, או באופן מפורש ככה. בואו נשתדל להיות T-I-J דלטה, אני יודע. אני לא גורר את הדלטות. Q-I-Q-J-Dot פחות חצי סכום על I-J V-I-J U-J Q-I Q-I Q-J. עכשיו אתם יכולים מאוד בקלות, אבל אם אנחנו מסתכלים על זה, אז אפשר לבצע, אז מכאן לבצע משוואות אוילר לגרנג' זה מיידי, כלומר אנחנו נקבל משוואת אוילר לגרנג' ביחס לאיזשהו QI. אז אם אני שואל מה יהיה ביחס ל-QI, אני אקבל סכום על J, T-I-J, U-J, דותיים, כלומר זה לגזור את זה לפי QI דוט ולקחת נגזרת לפי הזמן. מה יש לנו? פה יהיה, וכאן יש מינוס. טוב, בקיצור, אני מעיף את המינוסים. נעשה פה פשוט פלוס וזהו. אתם כבר ילדים גדולים. סכום על J, VIJ, QJ. ובעצם, אוקיי, זאת אומרת, וזה שווה לאפס, ואם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים לכתוב שזה, מה שכתוב פה, זה המטריצה T כפול הוקטור Q דותיים, פחות או ועוד המטריצה V כפול Q, ולאפס. וזאת מערכת משוואות. כלומר, זה, הרי מה שכתוב פה, זה איזשהו רכיב של וקטור. כלומר, יש פה, מה שכתוב פה זה מטריצה כפול וקטור, רכיב I. ולכל הרכיבים ביחד אפשר לכתוב את זה ככה. כלומר, בעצם אני יכול לכתוב את זה, יש לי מטריצה T כפול Q1 דותיים. un דותיים ועוד המטריצה v כפול q1 n שווה 0. כן, שאלה? כן. tij פה זה האפסילון במקרה לא אלכסוני בעצם? כן, כי עיקרון במקרה האלכסוני זה פשוט רוב האיברים פה יהיו 0, אבל במקרה הכללי יהיו גם איברים מעורבים. אוקיי, וזאת מערכת משוואות
לינאריות, דיפרנציאליות מסדר שני, שאפשר לפתור. והשיטה לפתור זה ללחסן. איך? אוקיי, אז עכשיו, ועכשיו אז אנחנו נעשה את הדבר הבא, אנחנו נחפש מודים עצמיים. אבל מה זה מודים עצמיים? מודים עצמיים הם וקטורים עצמיים, אז אני מחפש מודים עצמיים. אני צריך אותיות. משהו לפני Q, אחרי Q. P. למה P? כי P בא לפני Q. PI שווה שקיים איזשהו וקטור, שהוא וקטור עצמי, שהוא מקיים מה שהיה בזמן T שווה 0, כפול משהו שהוא pure phase. יכולתי לכתוב פה קוסינוס אומגה T או סינוס אומגה T. אבל אתם כבר ראיתם מספיק פעמים שהטריק המרוכב הזה הוא טריק עובד. כן. ואתה מחזיק את זה נגדי? מה זה? נראה לי זה יותר הגיוני. קודם כל, בוא... אני חושב שבשבוע שעבר בוודאי, אבל בכל שבוע. כלומר, אני מצטער, אני כאילו מתבדח, אבל לא, אני לגמרי מתכוון לזה, אני לא... כלומר, אני חושב שמה שכתוב פה כרגע נכון, אבל זהו, אני רק חושב, אני מצטער, מה שקורה על הלוח אצל אבי הוא מאוד פאזי מבחינת סימנים. ואי אפשר, והטענה בשבוע שעבר זה היה סימן אחר, היא לא ולידית. אתה אחראי לבדוק. מה זה? זה המצב איתי, אני סוס זקן, אני לא... מה? זה אמור להיות נכון? כרגע נראה לי שכן. תקשיב, אני כן, אני באמת, כבר, זאת אומרת, אני מצפה שאתם תבינו את הלוגיקה, ותהיו מסוגלים לחפש את הסימנים לבד, ועכשיו, פה זה נכון, גם פה זה נכון, ואחר כך כשעוברים למשוואת אוילר גרנד, אני חושב שהפעם לא טעיתי בסימנים.
זה שהדברים תלויים בהגדרה, זה נכון. אוקיי. ועכשיו, אם אנחנו מניחים שישנם וקטורים כאלו, כלומר, איזשהו סט של, כלומר, קיים איזשהו וקטור שהתלות שלו בזמן היא תלות פשוטה, כלומר, הנה, זה מתפתח בזמן באופן שבו הוא נשאר הוא עצמו כפול פאזה או כפול קוסינוס אומגה T או סינוס אומגה T, אז, כלומר, עכשיו, ואז במקרה הזה יוצא שאותו PJ דוט, דוטיים, שווה למינוס אומגה בריבוע PJ, כלומר, כיוון שכך התלות שלו בזמן היא כזאת, ואז זה אומר, כלומר, אם הוא קיים, אז אנחנו מחפשים מינוס אומגה בריבוע T, או, זאת אומרת שהוא מקיים את המשוואה V מינוס אומגה בריבוע T כפול אומגה J, כפול PJ שווה 0, זאת אומרת, כן, כלומר אני בסך הכל מציב, אני אומר שזה, בהנחה שיש מוד עצמי, אז זאת אומרת, אז הנגזרת השנייה זה פשוט תוציא אומגה J החוצה, אומגה J בריבוע. ואם כך, פשוט להציב במשוואה. אז עכשיו, אם תסתכלו על זה, זה בעצם אומר, יש לי מטריצה כפול וקטור שווה 0. מטריצה כפול וקטור שווה 0, זאת אומרת שהדטרמיננטה של מה שכתוב פה, היא אפס. ומכאן תצא משוואה, כיוון ש-V מטריצה סימטרית ידועה, ו-T מטריצה סימטרית ידועה, אז אפשר מתוך זה להוציא את הערכים העצמיים אומגה J, ומכאן בואו נמשיך, אני יכול להמשיך, אבל בואו נמשיך לא באופן הכללי, אלא דרך דוגמה. דרך הדוגמה שהתחלנו בפעם שעברה, ונעשה את הדברים שכתובים פה על הלוח. כן. מה זה? איך מפה נהיה זה? הרי זאת המשוואה. מה עושים? אני שואל ברצינות. כתוב פה וקטור דוטיים. אז מה נשים בו? עכשיו, אז הדוגמה שאנחנו עוסקים בה היא הדוגמה שבה יש שתי מטוטלות עם אותה מסה באותו אורך, אבל הן תלויות זו בזו, ואמרנו שנגדיר את הזוויות ככה, תטא אחת, וזאת נמדדת ביחס וכעיקרון עכשיו אני יכול לכתוב, אז בואו נראה, אנחנו יכולים לכתוב את הפוטנציאל V הוא MG
y1 ועוד mg, או mg y1 ועוד y2. כלומר, נשאר עם v קודם, v שווה ל mg l mgl קוסינוס תטא 1 ועוד mgl קוסינוס תטא 1 a מינוס לפני הכל כי y הוא שלילי מינוס זה מינוס זה m מינוס mgl קוסינוס תטא 1 פלוס תטא 2 זה מה שעשינו בשיעור שעבר, אז יש לנו זה שווה למינוס בחוץ, mgl בחוץ, פעמיים קוסינוס תטא 1 מינוס פלוס, קוסינוס תטא 1 פלוס תטא 2, זאת אומרת, שזה, עכשיו אני מקרב בזוויות קטנות קוסינוס תטא הוא בערך 1 מינוס חצי תטא בריבוע אז מה שכתוב פה זה mgl ואני זורק את האיבר הראשון כפול תטא 1 בריבוע פלוס תטא חצי תטא 1 פלוס תטא 2 בריבוע אז זאת אומרת שזה שווה mgl כפול בואו נראה, יש לנו תטא 1 אז יהיה לנו שלושה חצאים תטא 1 בריבוע פלוס חצי תטא 2 בריבוע פלוס תטא 1 תטא 2 או אני יכול לרשום את זה כמטריצה מטריצה v אם כך היא נשאיר את החצי בחוץ כדי שיהיה לנו נוח. פה כתוב 3, פה כתוב 1, כאן כתוב 1 וכאן כתוב 1. האם ברור למה? אני פיתחתי את הביטוי עבור הפוטנציאל וכתבתי אותו במטריצה ובאמת אני יכול לוודא שהפוטנציאל הזה, כמו שהוא כתוב, זה בדיוק אם אני אקח את הוקטור תטא 1, תטא 2, כפול המטריצה הזאת, 3, 1, 1, 1, עם חצי בחוץ, כפול תטא 1, תטא 2. אז אנחנו נקבל את מה שאנחנו אמורים לקבל. זה שווה ל-V של תטא 1, תטא 2. באותו אופן אפשר לעשות ל-T. כלומר, לפני שאני נשאר פה. עכשיו, הטמפרטורה, איזה טמפרטורה? האנרגיה הקינטית T היא חצי X1 דוט בריבוע פלוס Y1 דוט בריבוע חצי M בחוץ ועוד Y2 דוט בריבוע ועוד X2 דוט בריבוע. כעיקרון אפשר לכתוב את X1 שווה ל-L סינוס תטא 1 x2 שווה ל-L סינוס תטא 1 ותטא 1 ועוד L סינוס תטא 1 פלוס תטא 2
לקחת נגזרות בזמן ולהציב. אני מספר לכם מה יוצא, כי עשינו את זה בשיעור שעבר. אנחנו עשינו את זה בשיעור שעבר, כלומר אם לוקחים את זה, לוקחים את הנגזרות, מציבים פנימה, עושים קצת זהויות טריגונומטריות ומקבלים T ששווה לחצי M L בריבוע כפול שני תטא אחד דוט בריבוע פלוס שני תטא אחד דוט תטא אחד דוט פלוס תטא שתיים דוט כפול קוסינוס תטא שתיים פלוס תטא אחת דוט פלוס תטא שתיים דוט בריבוע. זה תוצאה מדויקת מלקחת את זה ולהציב. יש שם המון דברים שנעלמים, כלומר שמסתדרים מעצמם. למשל, מאיפה נהיה שני תטא אחד דוט בריבוע? אתם יכולים לראות שמ-x1 דוט בריבוע יהיה x1 דוט הוא L כפול קוסינוס תטא אחד כפול תטא אחד דוט. ו y1 דוט הוא אותו דבר. וכשעושים x1 דוט בריבוע ועוד y1 דוט בריבוע, אז יש שם תטא, בשניהם יהיה תטא 1 דוט בריבוע וגם l בריבוע, אבל פעם אחת יהיה סינוס בריבוע תטא 1 ופעם אחת יהיה קוסינוס בריבוע תטא 1. זה ועוד זה ביחד נהיה 1, ומכאן בא פעם אחת תטא 1 דוט בריבוע. פעם שנייה יבוא מאיפה? מהעובדה שב-x2 גם כן האיבר הזה מופיע. אז משם זה יופיע פעמיים. מה לגבי השאר? שוב, זה אותו סיפור. כלומר, מה לגבי האיבר הזה? האיבר הזה בא מאותו סיפור כשפועלים פה. מה זה? יש שם, אני מאוד מזמין אותך לעשות את העבודה פה, אני משתדל לא לגמרי להכיל אתכם בכפית, יש שם זהות טריגונומטרית שמאפשרת את זה. כלומר, כשמציבים את הכל, יש זהות טריגונומטרית של קוסינוס חום זוויות, שנהיה קוסינוס של תטא 2. עכשיו, ובגבול של זוויות קטנות, כלומר, אם אני רוצה להגיע לתבנית בילינאריות בנגזרות השניות, אז את זה אני זורק בהנחה של נזרק בזוויות קטנות. כלומר, אנחנו מניחים שהוא אחד. ואז אני אומר אם כך, ש-T הוא מה? תטא 1 דוט, תטא 2 דוט, הוקטור הזה, כפול מטריצה, כפול וקטור. והמטריצה הזאת יוצאת מה? בואו נראה. צריך להיות חצי בחוץ. יש חצי ו-M ו-L בריבוע. נשאר בחוץ. ומה יש לנו? יש לנו, בוא נראה, כמה פעמים תטא 1, נכון, תטא 1 דוט בריבוע יש מפה, מפה ומפה, אז 5. כמה פעמים תטא 2 דוט בריבוע יש, יש רק פעם אחת, אז פה יהיה 1. כמה פעמים איברים מעורבים יש, יש מכאן ומכאן, סך הכל 4, 2 ו-2.
אומרת שה... עכשיו, כעיקרון, אני צריך לכתוב, אני יכול להגיד ככה, הלגרנג'יאן שלי הוא מה? אני יכול לכתוב אותו כמו שהיה כתוב פה, כלומר אני יכול לכתוב את זה חצי L בריבוע כפול 5 תטא 1 דוט בריבוע פלוס 4 תטא 1 דוט תטא 2 דוט פלוס תטא 2 דוט בריבוע מינוס מינוס חצי mg כפול איפה המטריצה? זה כפול 3 תטא 1 בריבוע פלוס 2 תטא 1 תטא 2 פלוס תטא 2 בריבוע. זה הלגרנג'יאן, אפשר לכתוב ממנו עכשיו משוואות אוילר לגרנג' לגבי תטא 1 ולגבי תטא 2. או שאני יכול בכתיב שכתבנו קודם להגיד זה שווה לחצי הוקטור תטא דוט T תטא דוט פלוס או מינוס חצי הוקטור תטא V תטא. כן. מה זה הקירוב השני שלו? תגיד לי אתה. יש לזה סיבה קונסיסטנטית והיא תמיד אותה סיבה. עד איזה קירוב אני רוצה לעבוד? אני תמיד רוצה עד הקירוב השני. אבל מה כתוב לפני הקוסינוס? יש כבר ביטוי מסדר שני. כשאני מקרב, כלומר, כשיש לי משהו שנראה כמו x בריבוע כפול משהו, ואני רוצה לעבוד בסדר שני ב-x, כלומר עד x בריבוע, אז את המשהו הזה אני אקרב בסדר 0. עוד שנייה אחת. אז ועכשיו אני אומר את הדבר הבא. אנחנו יכולים להסתכל על מה שכתוב פה ולכתוב משוואה עבור תטא 1 ותטא 2. אני יכול להסתכל על מה שכתוב פה ולכתוב את המשוואה מיד. אני רוצה שתראו שזה אותו דבר. כלומר אם אני אסתכל פה למשל על תטא 1, אז אני אקבל... איזה משוואה אתה רוצה לכתוב? אני חושב את אוילר לגרנג', אני רוצה לכתוב את משוואות אוילר לגרנג'. אז מכאן, מה יצא? כלומר, אתם יכולים... מכאן מה שיצא לנו זה dl ל-d תטא 1, אז מה זה שווה? אפשר לגזור את זה לפי תטא 1. שווה ל-mg, אני אכתוב את זה ככה, כפול תטא 1, לא. יש שם גם שם שיהיה, נכון.
MGL, תטא 1, אז פה יש לנו 3. תטא 1 פלוס 2 תטא 2, ואני יכול לכתוב את DL לדיטטא 1 דוט שווה, אבל אתם כבר יכולים לראות מה שמופיע פה, זה פשוט אלמנטי המטריצה. ופה יהיה... M. מה זה? לא, שני תטא 2, נכון. לא. 2. כי החצי הלך. רגע. לא, זה בסדר, נכון, סליחה. אחת. חברים, שנייה, רגע אחת. אני רוצה לגזור את זה לפי תטא אחת, אז החצי מפה הלך עם השתיים שנגזר פה, והשתיים מפה הלך עם החצי הזה. זהו, ככה. ואפשר את ML, אז פה יהיה לנו 5 תטא 1, או בואו נעשה פה כבר D ל-DT של הדבר הזה, אז יהיה לנו תטא 1 דותיים, פלוס תטא 2 דותיים. פעמיים? לא. לא זוכר. כי יש פה... ונבנה מזה מערכת, אבל אתם מיד רואים שמה שכתוב פה זה פשוט האלמנטים של השורה הראשונה ב-V והאלמנטים של השורה הראשונה ב-T. וכשאני אכתוב את אותן משוואות עבור תטא 2, אנחנו נראה בדיוק אותו דבר באלמנטים של השורה השנייה, אז אני יכול ישר לכתוב T1-1. תטא 1 דותיים ועוד T1-2 תטא 2 דותיים פחות V1-1 תטא 1 פחות V1-2 תטא 2 שווה 0 וכנ"ל תהיה פה עוד משוואה או במילים אחרות אני יכול להגיד המטריצה T כפול הוקטור תטא דותיים פחות המטריצה V כפול הוקטור תטא שווה 0. פחות או ועוד? אני חושב שוועוד יוצא הפעם. אני חושב שגם פה... לא, יש פחות. וי, נכון, הוא זה, ויש לנו מינוס, אז זה, נכון? אבל פה היה צריך להיות מינוס. רגע, אז מה היה? שנייה, אז אוקיי, צריך להיות זה פחות זה. לא, אז זה נכון. המשוואות בסדר. מה זה? צריך להחליט מי מביניהם לוקחים ממינוס, אבל זה... כלומר, בכל מקרה יש מינוס ביניהם, אז בואו נכתוב פה מינוס ומינוס זה, ואז מסתדר. אז המשוואה הזאת היא משוואה נכונה, וכלומר זאת דרך לכתוב בכתיב מקוצר את משוואות אוילר לגרנג' במקרה הזה. עכשיו השאלה היא איך פותרים, מה זה? מה צדקתי? ואז מה היה? ויש את האבים הקודם-קודם, ויש את האבים... טוב,
ועכשיו אני אגיד לכם איך יודעים, אוקיי? אני אגיד לכם איך אבי, שאף פעם לא זוכר אפילו מלפני 5 דקות עד עכשיו, מה הוא עושה כשהוא מגיע לנקודה שבה הוא צריך לדעת את הסימנים. אז התשובה היא, הפוטנציאל צריך לצאת חיובי, והפתרון למשוואות האלו בסופו של דבר צריך להיות כזה שהפתרונות הם מתנדנדים, קוסינוס וסינוס, ולא קוסינוס היפרבולי וסינוס היפרבולי. כלומר, זה צריך לצאת פתרונות שהם פתרונות מתנדנדים ולא פתרונות סומכים. ואז, והחלק הזה יקבע את סוגיית הסימן באופן מוחלט. עכשיו, לגבי השאלה האם פה זה צריך להיות ככה, אני מודה שכרגע זה מפריע לי. לא, זה אמור להיות פלוס, ונראה לי שזה... אמור להיות פלוס? אמור להיות עוד מלמעלה. נראה לי מלמעלה היה, כשפיתחנו את B, אז המינוס נעלם. כן, נכון, נכון. מינוס M, G, M, הוא הופך להיות פלוס, M, G. לא, אבל... לא, אבל... כן, על הגנג'יאן יש, פה יש מינוס. ולמעלה גם יש מינוס. אבל הגנג'יאן הוא להיות פלוס. בגלל שהפוטנציאל איתך הוא שלילי. אם הפוטנציאל יש כמה שלילי... לא, אבל... אני חושב ש... טוב. אוקיי. אז עכשיו... תראו, עכשיו, איך פותרים? אפשר לבוא ולהגיד את הדבר הבא. המטריצה T והמטריצה V הן מטריצות סימטריות, ולכן הן בהכרח הפיכות, וגם לחסינות. מה לא? אוקיי, מה זה? מטריצה סימטרית שאיננה מטריצת אפס. כן. לא, מה הקשר? רגע, אנחנו עוד לא פתרנו את זה. אנחנו מיד נפתור. תראו, זאת אומרת, שתי אפשרויות לפתרון. אחת, לבוא ולכפול את זאת ב-T מינוס 1, בהופכית של המטריצה T, ואז תהיה לנו משוואה תטא דותיים שווה ל-T במינוס 1, V, תטא, ועכשיו צריך לקחת את המטריצה הזאת וללחסן. זאת אפשרות אחת. אפשרות השנייה היא להגיד את מה שהתחלנו להגיד קודם ולנסות לפתור את המשוואה הזאת באופן ישיר. כלומר, ננחש פתרונות, או נחפש. נחפש פתרונות מהצורה הזאת. תטא של T שווה למה? שווה לאיזשהו וקטור קבוע.
כפול E ב-I אומגה JT. כלומר, אלו וקטורים שלא משנים את צורתם, כלומר, את היחס, את המיקומים היחסיים של כל ה... של שתי המסות האלו. זאת אומרת, אנחנו מחפשים מודים עצמיים. למשל, אנחנו מחפשים משהו שבו שתי המסות מתנדנדות ביחד, אולי באותו כיוון. יכול להיות שזה גם יהיה הפוך. כלומר, אתם מכירים את המודים, הם יהיו או המוד הסימטרי או המוד האנטי-סימטרי. אוקיי. אני חושב שזה הטלפון שלי, אבל הוא חלש. הוא קטן מספיק. אוקיי, ותחת ההנחה הזאת, אז הוקטור תטא דוטיים הוא פשוט אותו וקטור J. הוא מינוס אומגה J בריבוע, הוקטור תטא, בלי דוטיים. ואז אנחנו מקבלים משוואה שאומרת את הדבר הבא, מינוס אומגה בריבוע כפול T פלוס V שפועל על הוקטור תטא שווה 0. ואנחנו עכשיו, אז בואו נראה מה כתוב פה. אז עכשיו בואו נציב את מה שהיה לנו. יש לנו את, אני מחפש את הדבר הבא. המטריצה שכתובה כאן היא מינוס אומגה בריבוע כפול המטריצה T. איך נראתה המטריצה T? כתבנו אותה קודם. 5, 2, 2, 1. יש גם חצי, נכון, יש חצי, אבל יש גם חצי בזה. אז פלוס המטריצה V, שמה היא הייתה? 3, 1, 1, 1. וזאת המטריצה שנמצאת פה. זאת המטריצה שנמצאת כאן. אין בעיה. זאת אומרת, אז המטריצה הזאת היא 3 מינוס 5 אומגה בריבוע. וכאן יש לנו 1 מינוס 2 אומגה בריבוע. גם כאן יש 1 מינוס 2 אומגה בריבוע, וכאן יש לנו 1 מינוס אומגה בריבוע. זאת המטריצה שיושבת פה. אני רוצה שתהיה לה דטרמיננטה 0. אז אנחנו פותרים את הדרישה שהדטרמיננטה של V מינוס אומגה בריבוע T, שהיא שווה למה? 3 מינוס 5 אומגה בריבוע כפול 1 מינוס אומגה בריבוע מינוס 1 מינוס 2 אומגה בריבוע בריבוע. הדבר הזה שווה ל-0. אני אספר לכם מה יוצאים הפתרונות. יש שני פתרונות עבור אומגה. רגע, יחידות. זה היה חלק חשוב. שנייה. כאן יש, ב-T יש L בריבוע, כעיקרון יש ML בריבוע. אבל M יש גם פה וגם כאן. וכאן יש G כפול L. השאלה אם אתם זוכרים. מפה יהיה, כל אלו באים עם MGL, וכל אלו באים עם L בריבוע. ה-T הוא ML בריבוע כפול זה, ואת ה-G הספקתי, את ה-V הספקתי למחוק. אז יש לנו אם כך. אז אני רוצה לכתוב כאן, אפשר להוריד לכאן. כעיקרון פה אני אכתוב L חלקי G. כל איפה שמופיע אומגה בריבוע, צריך להוסיף לו L חלקי G.
טוב, אז אני אקרא, אני קורא עכשיו, אני מסמן, פשוט כדי לא לגרור את L חלקי G כאטה, אז פה יש לנו אטה ואטה ואטה. מה זה? הבנתי? אבל אני במילא עכשיו הולך למצוא, אני הולך לעשות דטרמיננטה ולהשוות לאפס. אוקיי. ועכשיו אני אספר לכם את הפתרונות. אנחנו נקבל אומגה 1 בריבוע שווה ל-2 מינוס שורש 2 G חלקי L, ואומגה 2 בריבוע שווה ל-2 פלוס שורש 2 G חלקי L. אז אלו התדרים העצמיים, והמודים העצמיים אז אנחנו נקבל ככה, כעיקרון אני צריך פשוט לחפש את וקטורים מהצורה ש-v מינוס אומגה 1 בריבוע t כפול תטא 1, תטא 2, תטא 1, 1 שווה ל-0, ואנחנו נמצא וקטורים שהם הוקטור העצמי 1 הוא 1 פלוס שורש 2 ו-1, הוקטור העצמי 2 הוא 1 מינוס שורש 2 ו-1. מה זה? אני פשוט מחפש כמו שמוצאים כל וקטור עצמי. אני מחפש פתרון, דרך אגב, זה לא פתרון, פתרון חד ערכי. כלומר, אפשר להכפיל את הדבר הזה בכל קבוע שהוא. עכשיו, תראו, וזה באמת כמו שאתם מצפים. כלומר, הפתרון הזה הוא מה שאנחנו קוראים לו פתרון הסימטרי. למה? הסימן של תטא 1 ותטא 2 הוא אותו סימן. ואנחנו מקבלים שהפתרון הזה הוא פתרון, הפתרון העליון. מה זה? לא הבנתי. כן. מה זאת אומרת? זה הולך, הוקטור הזה הוא הוקטור העצמי שהולך עם אומגה 1. זאת אומרת שיש איזושהי תנודה כזאת שבה אם הזווית הזאת היא שורש 2 אלפא, אז זאת אלפא. זה מוד אחד, משום מה הדבר הזה מתנדנד באופן אחיד, והפתרון השני הוא שמה שכתוב פה זה 1 מינוס שורש 2, 1 מינוס שורש 2 הוא מספר שלילי. לא, סליחה, זה לא היה. בואו נדקדק. מה שכתוב כאן זה 1 פלוס שורש 2 אלפא. ובמקרה השני,
המוד מספר 2 נראה ככה. הזווית הזאת היא 1 מינוס שורש 2, או בעצם היא שלילית, אז אנחנו נכתוב אותה כשורש 2 מינוס 1 אלפא, והזווית הזאת היא אלפא. והתדרים הם שונים, התדר הזה גבוה יותר, וזה לא מפתיע. כן. תדרים הערכים העצמיים, או שזה הערכים העצמיים עד כדי להכפיל בכמה דברים? לא, היחידות פה הן בסדר. כלומר, הדבר הזה צריך להיות יחידות של תדר. וג'י חלקי אל, אתה כבר ראית אותו מספיק פעמים בתור תדר של מטוטלת. לא, זה ברור, זה הערכים העצמיים. מה זה? זה הערכים העצמיים שאני... כן. כן. כלומר, הערכים העצמיים הם התדירויות בריבוע. לא. הערכים העצמיים הם התדירויות בריבוע. ופתרון מצב כללי, זאת אומרת, אז אם אני מניח שהמצב בזמן T שווה 0 שווה לאיזשהו תטא 1 0 תטא 2 0, אז אני צריך להציג אותו כאלפא כפול וקטור 1 ועוד איזשהו בטא כפול וקטור 2. ואם אני עושה את זה, ואני יכול, כי הוקטורים האלו הם וקטורים בלתי תלויים, במקרה הזה אני אומר שתטא של T, הוקטור תטא של T שווה לאלפא כפול E ב-I אומגה 1 T אחד, ועוד בטא E ב-I אומגה 2 T 2. כלומר, אני צריך למצוא, לפתח את המצב ההתחלתי בווקטורים העצמיים, ומרגע שהצגתי את המצב ההתחלתי כסופרפוזיציה של המצבים העצמיים, ההתפתחות בזמן היא טריוויאלית. ואתם תראו שיהיו פה פעימות, שיהיו כאן כל הדברים שיכולים לקרות במערכת מצומדת. אוקיי. עכשיו, המספרים האלה, אלפא ובטא, הם מספרים, אני כן רוצה להפנות את תשומת לבכם לזה שאלפא ובטא הם מספרים מרוכבים. בואו נזכר איזה, המשוואה היא משוואה מסדר שני. לכל אחת מהמשוואות יש
שני תנאי התחלה. למעשה יש, זאת אומרת, יש לנו סך הכל ארבעה תנאי התחלה. מי הם תנאי התחלה שלנו? מיקום ומהירות של כל אחד מהמטוטלות. כלומר, יש ארבעה פרמטרים. כלומר, תנאי ההתחלה הם תטא 1, 0, תטא 2, 0, שווה משהו, כלומר, נתונים לי אלו, וגם נתונים שניהם. זאת אומרת, עכשיו, אם אלפא ובטא היו רק מספרים ממשיים, לא הייתה לי בעיה. כלומר, לא היה, זאת אומרת, אי אפשר היה לקבוע, כיוון יש לי ארבעה נתונים ורק שני פרמטרים חופשיים. אבל כיוון שאלפא ובטא הם מספרים קומפלקסיים, אז הכל בסדר, יש לנו מספיק דרגות חופש. ומה המשמעות? האמפליטודה של אלפא ובטא היא העוצמה של המוד הזה, והפאזה של אלפא ובטא היא הפאזה ההתחלתית של המוד הזה. כל אחד מהמודים אפשר להתחיל מפאזה 0, לא בהכרח חייבים להתחיל מפאזה 0. כלומר, אלפא ובטא מספרים מרוכבים, הערך המוחלט של אלפא זה עוצמת מוד 1, והפאזה בואו נכתוב את זה ככה, אלפא שווה לזה כפול E ב-I פאי, אלפא זה עוצמת מוד 1, וזה הפאזה של מוד 1 בזמן T שווה 0. יותר מזה, אפשר לכתוב אנחנו יודעים ש כבר ראיתם מספיק כאלה, אני חושב שזאת העניין הזה שמותר שאפשר לקרב, להשתמש ב ראיתם את זה במתמטיקה 3, נכון? אני לא צריך להסביר לכם עוד פעם שהריל פארט, שכשכותבים כתיב כזה, הכוונה היא שתטא הוא הריל פארט של הדבר הזה, והריל פארט של זה מה? זה הריל פארט של אלפא כפול קוסינוס אומגה t, ועוד האימג'ינרי פארט של אלפא כפול סינוס אומגה t. אז שהריל פארט של אלפא הוא המקדם של הקוסינוס, והאימג'ינרי פארט של אלפא הוא מקדם של הסינוס, וכאשר אנחנו הולכים לכתוב כזה דבר, אז אנחנו רוצים לכתוב, כלומר אם אני רוצה לכתוב את תטא של T, אז יהיה לי איזשהו מקדם כפול קוסינוס ומקדם כפול סינוס, והכתיב הזה הוא כתיב שאורז את הכל במכה אחת. שהריל פארט של אלפא הוא מקדם הקוסינוס, והאימג'ינרי פארט של אלפא הוא מקדם הסינוס. מה אתה רוצה להגיד שאני לוקח את הריל של הדבר הזה? מה זה? אני לוקח את הריל של הביטוי? נכון. טוב, זה מתוך תטא. אני אומר עכשיו תטא. אמת. כמה דברים על המבחן? כן, אני אשקול להגיד משהו כזה. יש לכם דוגמאות של בחינות משנים קודמות? רגע, בסדר, אני אגיד על זה תכף עוד מעט משהו. טוב.
כן. יש גם חלק ממשי הפתרון הזה, אז אם נגיד אני יוכח את המדלות ובמקום שהן כולם יזוז על אותו המישור, חלקן מסתובבות. לא, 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 לא. אנחנו במימד אחד. כלומר, זה מתנדנד במישור. הבעיה לא הייתה. מה? אין חלק, אין קשר. כן, יוצאתי ממש, זה לא החלק המורכב של שוב. לא. לא. כי עיקרון, אם יש עוד כיוון, אז צריך עוד זווית. המערכת נהיית עכשיו ממערכת של שתי דרגות חופש, היא נהיית מערכת של ארבע דרגות חופש, ועכשיו שאלת הצימון, זאת בעיה אחרת. לא. מה זה? לא, בסופו של דבר זוויות הן תמיד ממשיות, אנחנו... אבל יש משמעות ל-real ו-imaginary part של alpha. כלומר, real ו-imaginary part של alpha הם רכיבי הסינוס ורכיבי הקוסינוס הממשיים לחלוטין של הפתרון. טוב. כן. רק שהבנתי, בעצם אלפא זה יהיה כאילו מספר, זה יהיה בסוף מספר ממשי, שזה הריל של, כאילו, מה שאנחנו נציב בטטא, זה יהיה כאילו הריל של אלפא כפול קוסינוס, ועוד האימג'ינרי כפול סינוס. מה זה? זה יהיה בסוף הריל כפול, הריל של אלפא כפול קוסינוס, פלוס האימג'ינרי כפול סינוס. נכון. טוב. נראה לי שכאן נעצור. טוב, טוב, דוגמה אחרונה בהחלט לא יהיה שום דבר על גוף קשיח היום. נניח שיש לנו פה מסות M. ואת זה אני מנחש שפתרתם בגלים יותר מפעם אחת. סט של מסות עם קפיצים. מה זה? בערך. בערך זה טוב. אז המרחק הזה הוא Y1. המרחק הזה הוא Y2, ואנחנו יכולים להגיד ש המרחק בין כל שתי מסות שהוא שווה, בואו נניח שהמרחק הזה הוא D, אז השינוי במרחק הוא זה, הוא שורש D בריבוע פלוס Y N פלוס 1 מינוס Y N בריבוע, כל זה מינוס D, אז זה שווה בערך לדלטה L, הוא בערך 1 חלקי 2 D כפול Y n פלוס 1 מינוס y n בריבוע. זה דלטה L, ולכן v, שהוא האנרגיה הפוטנציאלית, הוא סכום על i, 0 עד n, k חלקי 2 d, y i פלוס 1 מינוס y i ריבוע.
בתנאי השפה הם y0 שווה ל-yn שווה ל-0. מה זה? לא, רגע. כן. קודם כל מבחינת מימדים, מה שכתוב פה זה משהו עם אורך בריבוע, צריך לחלק באורך כדי שהמימדים יצאו מימדים של אורך. זה אחד מהדברים הכי חשובים שיש. עכשיו, כאשר אני מפתח פה, אני מוציא D, אני מוציא D מחוץ לשורש. הפרמטר הקטן הוא זה חלקי D בריבוע. אז נשארים עם הדבר הזה. כלומר, כשמוציאים D בריבוע החוץ, אתה נשאר עם D בחוץ. ומה שכתוב בפנים זה שורש של 1 פלוס משהו. אז את זה מפתחים, ה-D מבחוץ. זאת אומרת שאם כך, זאת המטריצה V, ואת זה אפשר מיד לכתוב, המטריצה V היא אם כך המטריצה הזאת. בואו נראה. על האלכסון יש YI בריבוע מופיע פעמיים, פעם אחת מהאיבר הזה ופעם אחת מהאיבר הבא. אז על האלכסון הזאת, אז פה יהיה לנו K חלקי 2D בחוץ, ועל האלכסון יהיה מה? יהיה 2, וכאן יהיה מינוס 1, וכאן יהיה מינוס 1, וכאן יהיה 0. למה? יכולים להסתכל על זה. מה זה? מה שכתוב פה, y i פלוס 1 בריבוע, פלוס y i בריבוע, מינוס 2 y i פלוס 1 y i. המינוס 2 הזה יופיע על האלכסון, הוא יחבר את 1 ו-0, ובאותו אופן הוא יחבר את 0 ו-1. ואת כל אלו שעל האלכסון, אחד אוף האלכסון הוא ייתן את אלו, ועל האלכסון יהיה לנו, תכתבו את הביטוי. האלכסון לא אמור להיות דווקא ה-y בריבוע. כל אלו הם מברי אלכסון. עכשיו בוא נראה, אתה סוכם על זה, איפה יופיע yi בריבוע? הוא יופיע פעמיים, פעם אחת מהאיבר הזה שאתה רואה, ופעם אחת כשהוא ישחק את התפקיד הזה, מאיבר אחד אחורה. אז yi יופיע פעמיים, כנ"ל גם yi פלוס 1, כולם מופיעים פעמיים. לא, לגבי, כן. מה זה? זה דלתא L, זה השינוי באורך. וואי, חברים, אתם לא עשיתם מערכת קפיצים כזאת? לא ממש. אז עשיתם. לא, עשינו, אבל זה היה מאוד כזה מעורפל. מה זה? זה היה מאוד מעורפל, לא פתאום. אז זה מעורפל גם היום. לא, בסדר. I'm sorry. כאילו, בשעה הזאת אנחנו לא ניכנס לפרטים האלה. ובעיקר מפני שאני רוצה להראות, עכשיו, זאת המטריצה V, המטריצה T היא מאוד פשוטה, מפני שהיא אלכסונית. היא חצי M, כלומר המטריצה T היא חצי M סכום על YI דוט בריבוע, סכום על I, כלומר המטריצה T היא פשוט M חלקי 2 כפול 1 אלכסוני, וכן. מה זה? אני אסביר לך מיד למה זה לא מעניין אותי. מה זה? זה קשור לתנאי השפה, כלומר, תנאי השפה, אנחנו מדברים עכשיו על המטריצה באופן כללי, אני מתכוון למה שקורה פה בפנים, אני לא רוצה, כלומר, שאלת מה קורה עם האיבר הראשון, איך נראה האיבר הראשון, עזוב. כלומר, אנחנו, בוא, לצורך הפשטות, בשבילנו בוא נניח שיש לנו מה שנקרא תנאי שפה מחזורים. כלומר, זה לא משנה איפה אני נמצא. עכשיו,
וכעיקרון, אוקיי, עכשיו, יש לנו מערכת של הרבה יותר, לא פשוט ללחסן את המטריצה הזאת באופן כללי, או ללחסן את המטריצות האלה באופן כללי, כלומר עכשיו אנחנו, עכשיו צריך ללחסן את v מינוס אומגה בריבוע t, אבל v מינוס אומגה בריבוע t זה, מה שכתוב פה זה שהיא שווה ל k חלקי 2d, אוקיי, בואו נכתוב את זה אפילו כך. פה יש 2k חלקי d מינוס m אומגה בריבוע. אתם יודעים מה, בואו נעשה את זה ככה, k חלקי d נשאיר חצי בחוץ, מינוס m אומגה בריבוע זה מה שיש כאן, ומה שיש כאן זה מינוס חצי פה יש לנו גם כן מינוס k חלקי 2d ואלו הם זאת המטריצה שצריך ללחסן איך מלחסנים? מניחים פתרונות ואני חושב שעכשיו כיוון שכבר מאוחר, אז בואו נסכם. טוב, משהו, מיד אני אגיד משהו על המבחן. אז מה ראינו? ראינו איך ניגשים לתנודות קטנות. עיקר העניין הוא לקרב את הפוטנציאל ואת האנרגיה הקינטית, להיות ביטויים בילינאריים. ברגע שבילינארי זה משהו שמורכב מוקטור, מטריצה קבועה וסימטרית, וקטור. כלומר זה משהו שהוא עד דרגה ריבועית בכל האיברים. כלומר יש שם את כל האלמנטים הריבועיים, ואת זה, זה מוליד מערכת משוואות פשוטה, שאפשר לפתור על ידי מציאת מודים עצמיים של מערכת המשוואות הזאת. יש איזו מטריצה שצריך למצוא את ערכיה העצמיים ואת הוקטורים העצמיים שלה, והם המודים העצמיים של הבעיה. הדבר הזה אפשר לעשות תמיד, זה מאוד שימושי. יהיו לכם כמה דוגמאות בתרגול לדברים האלה, וזה יהיה קצת יותר קוהרנטי ממה שאני עשיתי לקראת סוף השיעור, וגם לא היה לגמרי הרבה זמן. אבל בספר זה כתוב ממש יפה, ואתם יכולים לפתוח אותו. מותר. לא, למבחן אי אפשר להביא ספר. למבחן, המבחן הוא 3 שעות. במבחן יש 4 שאלות. צריך לפתור 3 מתוכן. סך כל הנקודות במבחן בדרך כלל יותר מ-100. כלומר, לכל אחת של, מהשאלות יש בין ה-34 ל-36 נקודות. תלוי, לפעמים יש סעיף בונוס, לפעמים לא. בכל מקרה, אפשר לצבור במבחן איפשהו בין 105 ל-110 נקודות. כאשר, זאת אומרת שיש בחינות שיש לכם באתר, הן בחינות שכדאי מאוד לתרגל מהן. אני יכול כבר להגיד לכם שיש סבירות גבוהה שאיזושהי שאלה תהיה מוכרת מקודם. אני אומר את זה מראש, זה נתון. כלומר, יהיו בוודאות 3 שאלות חדשות, ושאלה אחת שכנראה ראיתם, היא לא תמיד תהיה בדיוק אותו דבר. ולכן אני מזהיר, מי שייתן פתרון של שנה קודמת, יקבל ציון בשנה הקודמת. כלומר, עכשיו, זאת אומרת, אני אומר את זה כדי לעודד אתכם לפתור
זה בערך הדבר הכי חשוב בהתכוננות לבחינה. לפתור בחינות. לא אחזור על החומר. לא, כלומר, לפעמים הרבה, אני מכיר את הדבר הזה מסטודנטים, אני חייב לעבור על כל החומר ולא הספקתי, אז לא הספקתי לפתור בחינות. הפוך. הפוך. כלומר, אם לא הספקת לפתור בחינות, לא התכוננת. זה לא שווה. כלומר, אם הגעת ליומיים לפני הבחינה ולא פתחת בחינות, תפסיק לעבור על החומר ותתחיל לעבור, לפתור בחינות. כי פיזיקה נקנית בדם, יזע ודמעות, ומי שלא יורק דם על תרגילים קשים, לא יהיו לו הרבה יזע בבחינה ודמעות אחר כך. אז כן, וכדי לעודד אתכם, להסביר לכם, עכשיו, אני יודע, יכול להיות שאתם תמצאו פתרונות. אל תסתכלו עליהם, תפתרו מעצמכם. מישהו שמסתכל על, זאת אומרת, להסתכל על פתרונות זה לא לדעת. זה לפנטז שאתה יודע. כלומר, פתרון זה משהו שאתה יודע לייצר אותו בעצמך. אז אני לא אומר לכם, יכול להיות שלפעמים, אז, והדבר באמת הכי טוב, זה תעבדו בקבוצות. שניים, שלושה, לא יותר. יותר מזה זה כבר נהיה יותר מדי. אבל שניים, שלושה ביחד יושבים ופותרים ביחד בחינות. פותרים, מנסים, מדברים על מה שמצליחים או לא מצליחים, חושבים. אז זה פחות או יותר מה שיקרה בבחינה. מי שיפתור בחינות קודמות, הנושא של חשבון וריאציות אפשר לקחת גם מבחינות ישנות של מתמטיקה 3. זה גם כן משהו ש... כלומר, בעבר הנושא הזה היה במתמטיקה 3, כשאני לימדתי את מתמטיקה 3, שאלות משם בנושא חשבון וריאציה הם דברים שאתם יודעים לפתור. ובפירוש שכדאי לכם לנסות להסתכל עליהם, אתם גם תראו שגם בבחינות עבר הוא היו שאלות שמדי פעם חזרו. כן. דף נוסחאות? יש דף נוסחאות. מה שאתם עושים? משהו בקודם? כן. זה... מה זה? אז אפשר לפתור גם בחינות של יצחק דנה, הן לא זהות. כלומר, הוא לא... הוא חשבון וריאציות לא לימד בכלל, דינמיקה המילטוניאנית מעט מאוד, זה לא... כלומר, זה מקור סביר. ועוד דבר, מקור מצוין לשאלות, אני מאוד מאוד ממליץ, הספר של האן ופינץ', הוא יש בו, הוא קודם כל הוא ספר טוב מאוד ללמוד ממנו, פשוט לעבור על החומר, דברים שלא לגמרי הבנתם אצלי, כדאי מאוד לקרוא בספר, וחוץ מזה הוא מקור נהדר לשאלות, בכל מיני רמות. זה נכון שלא את כל החומר כולו שיש שם לימדתי, אבל אתם תזהו את הפרקים שלימדתי, ואתם תזהו היטב, את החומר שלימדתי ואת החומר שלו, והשאלות בפרקים שלימדתי הן מקור מצוין לתרגול. כלומר, מי שיפתור משם, זה נכון שאין הרבה מאוד בחינות, אבל השאלות בספר הן שאלות ממש טובות. כדאי את יש תמיד בהתחלה יש כמה שאלות פשוטות שכדאי מאוד לוודא שאתם, זה ברמת המושגים, אחר כך יש שאלות עם... עם בשר, גם, דרך אגב, משם גם יכולה להיות, זה עוד מקור שממנו יכולה להגיע שאלה לבחינה. תראו, אוקיי, זה נכון שבשנה שעברה יש שני מועדים, מועד א' ומועד ב'. לדעתי אנחנו פרסמנו את שניהם. לא, יש לכם את שניהם. אז יש לכם שתי בחינות, לא בחינה. זאת אומרת שיש שם שמונה שאלות, שאולי אחת מהן, או משאלות החשבון וריאציות של בחינות קודמות, יכולה להיות.
נכון שמבחינת, כיוון שעוד לא נוצר בנק מאוד גדול, יכול להיות שזאת תהיה אחת מהן עם וריאציה, או יכול להיות שאני אקח ממשהו שהוא בספר. אבל יהיה משהו שדומה לתוך המסט הזה. טוב. אני קצת איבדתי את האנרגיה לקראת הסוף, אבל אני מקווה שיצאתם מהקורס הזה עם משהו, לפחות כשתגיעו לקוונטים אז תרגישו קצת יותר בנוח, כשיפילו עליכם הפתעות, אז זה לא יהיה לגמרי הפתעה. חוץ מזה, מי מכם שאופטיקה ואור וירוק ואדום ולייזרים ופוטונים מדליק אותו, זה נשמע לו מעניין, ואני לא הצלחתי להפחיד אותו עד, כלומר, עד לגרביים, אז שיבוא לדבר איתי.